שם הכלב הוא כלב קפיצי, וסלינק זה קפיץ באנגלית, ובגלל זה קוראים לו סלינקי. אוקיי. וכלב שמתחת לרגליים עושה אורות, ותמיד רציתי לקבל אותו. כן, עכשיו אני אראה לכם איך שמתי את הסוכריות. אוקיי. כל הלבן זה בעצם סוכריות, הבנתי. זה מחסנית של סוכריות, נכון? כן. סגור שהוא לא ייפול, ואז כשאתה פותח את הראש שלו יוצא לך סוכריה, תראה לנו. לא את כל המחסנית. סגור אותה, תרים את הראש אחורה, כן. ולאן היא הולכת הסוכריה הזו? לפה. יפה מאוד, אור. כן, אומרים מה שלום רקס. אתה יכול להוציא לו גם, תסגור את המחסנית, תשוך לו את הראש אחורה ותראה לנו איך אתה שם סוכריה בפה. יפה. תחוף אותם פנימה. יפה מאוד.